עכשיו אנחנו עוברים ליחידת תורים. עשינו כאן חיפוי בשני צבעים, אגוז אמריקאי וצבע סהרה. באמת ניתן לראות שעשינו פה 3 שכבות, ימין ושמאל, שזה בעצם מתחם לנו, ואגוז אמריקאי באמצע, שזה בעצם נותן את כל הכוח של הקיר, ומזנון שהוא בדיוק באותו רוחב של המסגרת של האגוז אמריקאי. ובאמת המזנון כאן, מבחינת הטקסטורה שלו, ניתן לראות שזה באמת ממשיך מזנון שהוא 2.40, 3 קלפות עקיפות. וכמובן שבסוף מקבלים את כל התמונה הכללית הזאת של החיפוי בחדר שינה. זה השילוב של האגוז האמריקאי והסהרה. בנוסף לקיר, דברים כאלה עושים ברגע שיש לנו תקרה גבוהה, ובאמת לא ניתן לנצל את כל הגובה המקסימלי של הפלטה על מנת להתאים אותו לגובה של הקיר. אז זה גם משהו שהוא עיצובי, אנחנו עושים ניתוק למטה, שחור, ועל מנת למזער את זה ללקוח, הקמנו את הפוגה בדיוק באמצע של המזנון, שיהיה לנו רק בשני הצדדים את הניתוק, והמזנון בעצם מסתיר את הניתוק של האגוז. קודם כל זה ספינקלר, שבעצם ברגע שיש לנו בעיה של שריפה בבית, אז הוא מוציא מים על מנת לכבות את השריפה. על מנת שיהיה כמה שיותר אסתטי, ניתן לראות שבאמת פתחנו כוס בחיפוי וצבענו את הספינקלר בשחור, שמור אסתטי, כי בסוף זה הדבר הכי חשוב לנו, שגם הלקוח יהיה מרוצה וגם שלא יהיה לנו איזה דברים שמפריעים בעין.